אין אישה שמחה שאין לה זוגיות טובה. אין כזה תסריט. אין כזה תסריט. אני אומר לך בתור גבר, את רוצה למצוא חן בעיני בעלך, שבעלך יאהב אותך אהבת עולמים? בבית שמחה. זה לא משנה, יש אוכל, אין אוכל, יש טוב, אין טוב, כלום, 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 כלום. אור בבית זה שמחה בבית. גבר, אח יקר שלי, אתה רוצה פרנסה בשפע? אסמה ממני, אסמה ממני, אני באתי מלמטה. אני לא בא לך מלמעלה, אחי. ילד שמנת, ילד של שמנות ודבש וזה. ילד של כפות. ילד של השתבח שמול העד של קושי. אני אומר לך, אני באתי מלמטה ואני אומר לך, אח יקר שלי, שבן אדם שמח, שמח זה בן אדם, אי אפשר להיות שמח סתם. אני לא יכול לעבוד עליך, אחי. אני לא כל כך הלוקשים. אתה לא יכול להגיד, אני שמח. עזוב אותך, זה חרת, זה עוד 5 דקות מפסיק. או לוקח איזה חומר לזה. עזוב אותך מהשטויות האלה, אחי, אל תיגע בדברים האלה. לוקח איזה זה, אף לשמיים, נשמע כבוד הרב, באים לי אנשים, אתה יודע, בלי בושה, לוקחים שתי זה, אהלן הרב, מה העניינים? בסדר, עוד 5 דקות, זה יעלם לך, אחי. ואז פתאום אתה נכנס לבלבלות, אתה נכנס לדיכאונות, אתה נכנס לחרדות. על מי אתה עובד? מה, זה שמחה אמיתית? זה שמחה אמיתית, אחי. לא, נשמה טהורה שלי. שמחה באה מבפנים. ממשהו פנימי, אחי. ממשהו פנימי של סיפוק. סיפוק. אתה יודע מה זה סיפוק, אחי? סיפוק זה מה יש לי. עצבות זה מה אין לי. תפסיק קודם כל להסתכל על אחרים. תפסיק להסתכל על אחרים. זה מלחמה קשה, אחי.